בחיים שלי לא נגעתי בגיטרה. עצם העובדה שכבר ניגנתי שיר, זה היה פשוט חלום. הגעתי לקורס של אהבה כי אני ניגנתי בתיכון ובמשך 20 שנה לא נגעתי בגיטרה. לפני קצת יותר מחצי שנה מצאתי את הגיטרה שם איפה שהיא הוחבאה בבית של ההורים. תמיד רציתי לנגן, אני שרה גם, וככה חשבתי שזאת איזושהי הזדמנות בעצם לעלות על הגל, כי תמיד התחלתי והפסקתי ורציתי ככה משהו שידרבן אותי הלאה. ואז שמעתי על הקורס של אהבה. קראתי קצת, ראיתי שהוא מבטיח ללמוד גיטרה תוך 6 שיעורים, וזה התאים לי, כי אין לי זמן. לא האמנתי שאפשר ללמוד לנגן תוך 6 שיעורים, וכאילו הייתי סקפטית בכלל לגבי כל העניין הזה. אמרתי לעצמי בהתחלה, בטח ייקח לי עוד איזה חודשיים אחרי הקורס, להצליח לנגן שיר שלם, ופתאום להרגיש שזה פשוט יוצא. זה יוצא מהגיטרה, זה יוצא מהידיים שלך, נותן הרגשה מדהימה. ניגנתי איזשהו שיר שלמדתי בקורס, ומשהו באקורדים הזכיר לי שיר אחר. ואז פשוט פתחתי יוטיוב, השמעתי את R.E.M, Everybody Hurts, וניגנתי איתם את השיר, שרק למדתי לנגן אותו לפני 2 דקות. אהבה הוא מורה נהדר, שהוא מסביר, מבינים, הוא יודע להסתכל ולתת בדיוק תארה בשביל לתקן את זה כמו שצריך, וזה ממש כיף ללמוד אצלו. יש משהו בקבוצה ובלנגן ביחד שהוא ממש ממש מעולה. בעיניי זה לעשות את הצעד הראשון, לבוא לפה. זה היה פשוט כמו ילד שמקבל את הצעצוע שהוא חיכה לו כבר 5 שנים. זו הזדמנות חד פעמית להגשים חלום. הבנתי שפשוט צריכים להחליט לקפוץ למים.